Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. וזה השנתיים הכי כיפים בחיים שלנו, נכון? היה מאוד כיף, עברנו את הבגרות ובגרות מלאה, ואנחנו מתכנסים ואנחנו מאוד מתגעגע. חבל שהבוגרים עזבו, תראה? היה הכי צחוק עם איתם. עם טויאן, עמית אמון, לא הכרת אותם. נראה שיש פה אנשים חכמים שלא בעיקר מאמינים בעצמם. מחל החיים. שיזכרו שפה אהבו אותם, ודאגו להם, והיה אכפת. ואני מאמינה שבמרום, אני מקווה מאוד שהם יוצאים כולם עם ההרגשה הזאת. שמחתי מאוד להיות חלק. בחיים שלכם ובהמשך הדרך וכל אשר תפנו הרבה הצלחה. אני יכולה לומר שזו הייתה שנה מוצלחת, שנה שבה אתם הוכחתם שאתם יכולים, הצלחתם, הגעתם להישגים. טוב למדוד אך טוב יותר לדעת